כשהלב בוכה רק אלוהים שומע. הכאב עולה מתוך הנשמה, אדם נופל לפני שהוא שוקע. בתפילה קטנה חותכת הדממה, שמע ישראל אלוהי אתה כל יכול, נתת לי את חיי, נתת לי הכל. בעיניי דימה, הלב בוכה בשקט, וכשהלב שותק הנשמה זועקת. עכשיו אני לבד, חזק אותי אלוהי, עושה שלא אבחר. הכאב גדול ואין לאן לברוח, עושה שיגמר כי לא נותר בי כוח. כשהלב בוחר הזמן עומד נדיה עשתה מעשה, מכיוון שהיא לא יכלה להתמודד עם הפשע הנתעב הזה של חטיפת ילדתה. בצער רב ובלב דואב אני אומר את זה. אני מקווה מאוד שהילדה לא תתגלגל בין המוסדות. אני מקווה מאוד שהיא קיבלה, ולפי מה שאני רואה פה לידי, היא קיבלה ערכים וחינוך על מנת לא להידרדר מוסרית. אני רוצה לנצל את המקום והזמן כדי להעביר מסר לכל אותם אבות ואימהות אשר נמצאים במצב שחטפו גם להם את הילדים וגם לאלו שיחטפו להם את הילדים בעתיד, כי זה ימשיך לקרות כל עוד אנחנו לא נעצור את זה, ואנחנו עובדים לעצור את זה. הם ימשיכו לחטוף ולסחור בילדים. אני רוצה להגיד לכם משהו, במידה ואתם פוגעים בעצמכם, קודם כל המערכת ניצחה אתכם. שנית, אין מי שיגן על הילדים שלכם מציפורני הרווחה. מה אתם חושבים שיהיה בגורלם לאחר שתנטשו אותם? אני קורא לכם להפסיק עם נטילת החיים שלכם, כי הילדים שלנו זקוקים לנו. הם סומכים עלינו שנבוא לחלץ אותם ולהציל אותם. אז די עם זה. מעבר לכך, אני מאשים את חברת קדישא ורבנות ישראל בהלנת המת. הם טענו עד עכשיו כי איננה יהודייה, אך מאידך, כמו שאמרנו, יש תעודת לידה שלה. אני מאשים את הרווחה בפשעים כנגד האנושות ובסחר בילדים. אני מאשים את שר הרווחה מאיר כהן ואת כל שרי הרווחה מיום הקמת המדינה, מפרשת חטיפת ילדי תימן ועד עצם היום הזה, מאשים אותם בפשעים כנגד האנושות. אף אחד מהם אינו חף מפשע, מכיוון שכולם ידעו. אני מאשים את מנכ״ל הרווחה, יוסי סילמן, אשר יודע על הפשעים האלו ומעלים עין, ובכך נותן יד לזה. במקום לטפל במקרים ולעזור, הוא מסתובב ומחפש איך לעשות הפרד ומשול בין הקבוצות אשר נאבקות להפסקת הפרדת ילדים מהוריהם. אני מאשים את דובר הרווחה דוד גולן, אשר נתן תגובה המבזה אותו ואת כל המערכת שהוא דובר עבורה. התגובה פורסמה באינטרנט, תגובתו של דובר הרווחה. זה היה ביזיון מוחלט. אני מאשים את מערכת המשפט, אשר שופטיה אם מפאת חוסר זמן, אם מפאת רשעות, אם מפאת נקמה אישית, או בגלל שהם פשוט מכרים ותיקים של העובדות הסוציאליות, משמשים כחותמת גומי ומקבלים בצורה עיוורת. ומבלי לרדת לשורש העניין, את כל התסקירים וביניהם גם שקריים של עובדות סוציאליות. מאידך, אני רוצה לציין כי אין אנו מגנים כל עובדת סוציאלית באשר היא. ישנן עובדות שאכן נותנות את הלב והנשמה, ואני פונה אליהן דווקא וקורא להן לפתוח את העיניים.
נכון שקשה להתפרנס היום, נכון שצריך לשמור על מקומות העבודה שלכן, אבל גם במחיר חיי ילדים, גם במחיר חיי הורים, תסתכלו מסביב, תנסו לשים לב בין מה שמספרים לכם לבין האמת, כי אלו שתי דברים שונים לגמרי. בנימה אישית, אנחנו מספר לא קטן שלו. אנחנו מספר לא קטן של הורים, אמהות ואבות, אשר סובלים את סבל הרווחה, וגם סתם פעילים חברתיים, אשר לקחו על עצמם את הרצון לנסות לשנות את המעוות. זאב בודד אל מול מערכת מפלצתית כזו אינו מסוגל להתמודד, אבל אנחנו מתאחדים, מתעצמים, אנחנו נהיים קבוצה גדולה, ורצינית, שביחד יהיה לנו את הכוח. אנחנו נהיים קבוצה גדולה ורצינית שביחד יהיה לנו את הכוח להמשיך ולהיאבק עד ליום הצדק שבו אנחנו ננצח. נמצאים איתנו חברים יקרים, אסתר מנחם המתנחלת ומגן דהרי מקבוצת לאהוב, אשר כל מה שהם עושים זה להסתובב ולעזור לאנשים ולתמוך בהם, בדיוק כמו שאנחנו ניסינו לעשות פה היום. במשך שנים מגן היקר נותן, תורם ועושה למען האחר, וכל זה בנתינת חינם ובאהבת חינם. מעולם הוא לא ציפה לדבר בתמורה. בין השאר מנסה המגן היקר לאחד את העם, לאחד את הקבוצות אשר לוחמות למען צדק ושוויון לקבוצה אחת גדולה, שתנצח את השיטה ואת המערכת ותבנה לילדינו עתיד.